קשה להשתחרר מהמחשבה שנו יאללה תחשוב ותכתוב כבר. אני רגיל שבשביל ליצור משהו אתה צריך לחשוב עליו. עוזר להשתחרר מזה. אבל מצד שני כן לכתוב את מה שעולה לי. עצם הכתיבה היא סוג של הזמנה לחשוב. יש פה משהו ממכר במקום הזה. מעל הזמן והסקייג'ואל הרגיל. משהו למעלה מזה. יש משהו כל כך שלב בדלי הזה. הוא בן בית פה. הוא רואה אותם צומחים וקמלים לאט לאט. הוא חי איתם ביחד. כל עונה ועונה מחדש. חסר לי מי שהייתי פעם, מה שעדיין חלק ממני היום, ואני לא.